שהנוכחות זה אומר, וזה דבר כל כך חשוב, שהרבה אנשים הלכו, פתחו קליניקה, השפיעו, למדו הכל, חודש וחצי לא הגיע מטופל, והם חזרו לעבוד בחנות נעליים בדיזנגוף. זאת אומרת, ללא הנוכחות, העיקשות, ללא המקום הזה שאומר, אני נוכח, אני ממשיך, ראיתי שזה עומד בערכים שלי, ראיתי שזה באינטגריטי שלי, אני ממשיך. צריך לפרסם עוד, אני עוד מפרסם. צריך לדבר עם עוד אנשים, אני ממשיך לדבר. זה נקרא להיות פרו-אקטיבי. אני אקטיבי בחוויה, אני לא יושב ולו רק... יהיה לי איזה קליניקה אחרת, יהיה יותר... זה ריאקטיבי, זה מגיב לנסיבות החיצוניות. לא, הפרו-אקטיבי מצמצם את מעגל הדאגה שלו. הוא יוצר מעגל של השפעה במקום מעגל של דאגה. זה אומר להיות שם וכל הזמן לשעות ולשעות. השם איציק רצימור היה אפס, היה כלום. ולפני 3-4 שנים בתחום הריברסינג למשל, הפכתי להיות אדם, אני לא רוצה להעיד הכי עסוק בארץ, אבל נגיד שזה בערך. והיה לי יותר ממה שאפילו רציתי להכיל. וזה היה מכיוון שהייתי נוכח. נוכח, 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 נמצא, אם זה בפרסום, אם זה בלדבר, אם זה בלהתקהל, אם זה בלהיות שלם, נוכחות גם פנימית שכל הזמן שואלת, אתה רוצה את זה? והבפנים אומר לי, כן, אני מייצר. אוקיי? ואלה הדברים, הנוכחות זה דבר שהרבה אנשים נופלים. עכשיו, למה זה בין אמון למוכנות לקבל? כי כשאתה מאבד את הנוכחות שלך, מה איבדת? אמון. איבדת אמון בעצמך, בחיים, בכלל, ואז אתה יורד לחוסר מוכנות לקבל. בעצם, זה הימים הקשים שיש לכם מדי פעם, אתם כרגע בפתיחה של קריירה, יש לכם מדי פעם ימים של נפילה לחוסר אמון, תראו את זה כמו משולש קטן, וכרגע התדרדרתי ואני צריך לבנות מחדש את המוכנות לקבל שלי, להתאפס, להגיד, רגע, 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 מה יצרתי, מה פה, מה שם, להוקיר את עצמכם על המקומות החזקים גם שיצרתם שם, ויחד להגיד, הכל בסדר, אני ממשיך. זה כדי לשמור על הנוכחות. מי שנופל לחוסר מוכנות לקבל מאבד את הנוכחות שלו. עכשיו אני בסיום נותן לכם טיפ חמוד. אני מצטער שאני מאמיס עליכם, זה בשעה ברבע אני יודע שזה חשוב. אוקיי? זה... הדבר האחרון שככה זה אפרופו נפילה לחוסר מוכנות לקבל, כדי שתתחזקו ביומיום, אני מציע לכם, יש משהו שנקרא חטיף אנרגיה. עכשיו, זה לא מה שהנטורופטים מכירים. חטיף אנרגיה זה אומר, תכינו לכם את זה או בדף מכתבים, או דף A4 ותמסגרו את מה שאני מציע לכם לרשום. תרשמו, תעשו טבלה. ותרשמו לעצמכם 5 חוזקות שלכם. תרשמו לעצמכם 5 ערכים הכי חשובים לכם. גם אם אתם לא יודעים במדויק, זה לא איזה טיפול אישי כרגע, תרשמו לעצמכם את הדברים החשובים שכרגע, כשאתם מסתכלים ברשימה זה פורט לכם בנימי הנשמה. תרשמו 3 ניצחונות שלכם בשנתיים האחרונות. זאת אומרת, סיימתי ללמוד ברידמן, הגיעו אליי כבר 4 מטופלים, תרשמו ניצחונות שקשורים בעיקר בנושא הקרייריסטי, הצלחות, כל איזה ניצחונות. תרשמו אנשים, 3-4 אנשים שמאמינים בכם. אפילו רצוי עם מספרי הטלפון שלהם. עכשיו, חרבים טלפון. ככה, לשני. שני, איך אני? יופי, אני יכול להמשיך. אין לכם מושג, אין לכם מושג מה זה נותן. ונסו לצרף גם לסיום איזושהי תמונה, ככה לפלקט, לפלקט מעל המיטה בחדר, איזושהי תמונת ילדות, ששם אתם רואים את עצמכם מחייכים, עיניים גדולות, מאמינות, שעדיין הייתם רחבים, כן? לפני שפרדיגמות גם פה ושם צמצמו. זאת אומרת, איזושהי תמונה כזאת, ותסתכלו על התמונה, זה אתם. זה אתם אגב, לא כשלא ידעתם, כשידעתם, פשוט שכחתם. בגיל 5 ידעתם המון. וזה
כביכול בימים הקשים, או סתם לפני שמטופל מגיע, אני מרגיש איזה מתח, מותח את זה, אני רואה את החוזבות שלי. וואי, אני מגניב, סבבה, אני מגניב, עד שהתקופה נגיע. זה שיקוף, לאזן אתכם, להחזיר אתכם רגע לזה. אז זהו, אני רוצה להודות לכם, היה לי...